פרק ב'. הוי חושבי אבן ופועלי רע על משכבותם, באור הבוקר יעשוה, כי יש לאל ידם. וחמדו שדות וגזלו, ובתים ונשאו, ועשקו גבר וביתו, ואיש ונחלתו. לכן כה אמר אדוני, הנני חושב על המשפחה הזאת רעה, אשר לא תמישו משם צוורותיכם, ולא תלכו רומה, כי עת רעה היא. ביום ההוא יישא עליכם משל, ונהה נהי נהיה, אמר, שדוד נשדונו, חלק עמי ימיר, איך ימיש לי, לשובב שדנו יחלק. לכן לא יהיה לך משליך חבל בגורל בקהל אדוני. אל תטיפו, יטיפון. לא יטיפו לאלה, לא יישג כלימות. האמור בית יעקב, הקצר רוח אדוני, אם אלה מעלליו, הלא דברי יטיבו עם הישר הולך. ואת מול עמי לאויב יקומם ממול סלמה, עדר תפשיטון מעוברים בטח שובי מלחמה. נשי עמי תגרשון מבית תענוגיה, מעל עולליה תיקחו הדרי לעולם. קומו ולכו, כי לא זאת המנוחה, בעבור טמאה תחבל וחבל נמרץ. לו איש הולך רוח ושקר כזב, עטיף לך ליין ולשחר, והיה מטיף העם הזה. אסוף אאסוף יעקב כולך, קבץ אקבץ שארית ישראל, יחד אשימנו כצאן בוצרה, כעדר בתוך הדוברו תהימנה מאדם. עלה הפורץ לפניהם, פרצו ויעבורו, שער ויצאו בו, ויעבור מלכם לפניהם, ואדוני בראשם.